בשבוע הבא במטומטמת. פה תעברי את ההכשרה שלך ולכאן את תגיעי לדווח על הפעילות שלך. שירי? תקשיב טוב, שיבשת תהליכי חקירה. מי נתן לחבר שלך את כל האקסטות? את זו שסיבחת אותו בזה? זה לא שמעתי שהגבר שלך לתזיין ואתה... בואו תשלח אותה לפינטון. תראה איך תוך 3 דקות היא מוכרת אותנו ואת העניין שלה. מטומטמת, סדרה חדשה, שני ורביעי, 10:15 בהוט 3. הוט, הסדרות הטובות בארץ ובעולם.